שלום כתכתיב, יבוא שלום יניחו על משכבתם הלך נכוחו, אם אכל בנות ישראל, אשר חובת עמה בכלל החיים והסליחות, וכן יהי רצון ונאמר אמן. חברים, לא ייתכן שברחוב כזה גדול, שער שכם, במקום שבו נרצחו ונלחמו על קידוש השם שני לוחמות, הדר כהן והדס מלכה, לא ייתכן שהשם של הרחוב יישאר רחוב סולטן סולימאן. אנחנו הגשנו בקשה לעיריית ירושלים לשנות את הרחוב לרחוב הגיבורות על שם הגיבורות הדס מלכה והדר כהן. אנחנו עכשיו ניגש ונסייע לעיריית ירושלים להחליט. אנחנו כרגע מבצע שינוי של שם הרחוב לרחוב הגיבורות. תצטרפו אלינו. עם ישראל, יעקב, יעקב, עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל. בצד הזה שלומי. תיקח על הקרטון, תסביר מה אתה עושה עכשיו בעצם. כרגע אנחנו משנים בפועל את שם הרחוב סולטן סולימאן לרחוב הגיבורות. כל הכבוד. אללה, ברוך שפטרנו. עכשיו הולכים לשבת השני. זה רחוב הגיבורות על שם הדר כהן והדס מלכה. כך ראוי שיקרא הרחוב. אני מקווה שעיריית ירושלים תשכיל ותשנה את השם של הרחוב לשם ראוי, ובעזרת השם אנחנו נמשיך ללחוץ עד שזה יקרה. חזק וברור. עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי. עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי. עם ישראל, עם